אז במיטב המסורת שכבר נהייתה, היום אנחנו חוגגים לאלי יום הולדת. הרבה בריאות, מזל טוב. באמת, הצלחה, נחת, ושנרבה בטיולים, ויהיה כיף. ובינתיים קיבלת משהו צנוע, כי אתמול אני עשיתי טעות במה שרצינו להכין לך. לא נורא. אבל אנחנו פעם הבאה נשלים את החסר. אז בינתיים שי קטן מאיתנו. מי זה שי? לא, זה שי קטן מאיתנו. כל הכבוד. לא, אני חשבתי על שי בנונו. יש. שי מגולגל שם? אני ישר חשבתי על שי בנונו. זה כמו בפרסומת. אני גם חשבתי עליו, הוא לא כזה קטן. זה כמו בפרסומת, הבאתי לך שי קטן, נביא איזה שתיים. אלי הצעיר, שתמשיך להיות צעיר בנפשך, ליהנות מהחיים בדיונים אתגריים. לכבוש, יואל, תהיה בשקט. לא יואל. אין ספור יעדים, שתקבל חוויות חדשות, מעצימות ומרתקות, שתיהן נופים ושתיהן נשמה, ותמיד בשבילי זהב תצעד, נאחל לך מזל טוב, ויום הולדת שמח, המון בריאות, הצלחה, נחת ואהבה גדולה עם נבה יקרה. אוהבים. יש. יש, הזכירו אותי. תקשיבי, אין לו.